אז תודות מיוחדות לנשיא לשכת העסקים ישראל גיאורגיה איציק משה, לכבוד שגריר גיאורגיה בישראל ורטן ג'וואשווילי ולשגריר ישראל בגיאורגיה יצחק גרבר. עכשיו כמה מילים באנגלית לאורחינו המכובדים שאינם דוברי עברית. There is a beautiful country called Georgia. Not only is she beautiful, but she is also a close friend of Israel and Jerusalem. Above and beyond her beauty and her becoming an important Western country, Georgia is known as a country rich in vocal culture, providing leading opera singers to La Scala, the metropolitan of leading stages in the world. Tonight, you will see another talent who, despite a young age, has been awarded 10 international prizes and has already, at the age of 24, performed with José Carreras. Her visit in Jerusalem was made possible with the cooperation of Georgia-Israel Trade Office and the Municipality of Jerusalem. Sofia Nijaradze, היא הזמרת שתעלה לבמה, ובאנגלית אפשר לומר, beloved of the Israeli public, imprinted our memories from her amazing performances in the Eurovision, chosen to open the World War II, especially in Jerusalem, and especially for you with a song Shame, translated into Hebrew by Yoav Ginai. גבירותיי ורבותיי, קבלו בבקשה את הזמרת סופיה ניזרדג'ה. שלום, שלום. I'm very glad to be here and I'm really honored to start my Europe tour from Israel. And especially for you, today I'm going to be singing my song Shine. Thank you. ולמצוא בזיכרונות של אהבה לא בטוח שתבין מה שקרה כי העת עוברה רק ליום המחר יש תקווה כמו ציפור שלמדה את הסוף So when nothing's ever really carved in stone, remember that your heart is holding on. And when every second counts up in the past, don't be afraid it will end. Only
world. Thank you very much. אה, ראיתם אותה באירוויזיון? שווה שמיעה. אני ביקשתי ממנה להישאר לצידי לבמה כי חייבת ללחוץ יד למי שיעלה מיד לבמה. מגיע לו, גם לא מגיע, תודות גדולות. אז, אתם יודעים, מאחורי הבקלעים היא פגשה את אראל סקאט, שפגשה אותו שם, התחבא איתו באירוויזיון, שם הם הכירו לראשונה. אראל הגיע לכאן במיוחד כדי לחלוק לה כבוד. אז גבירותיי ורבותיי, עכשיו, לפני שנפתח את הערב, ככה באופן רשמי, אני מתכבד להזמין את ראש העיר שלנו, העיר הכל כך מיוחדת שלנו, העיר שכל כך משקיעה בתקופה האחרונה בתרבות, באומנות, בתיירות, העיר שללא ספק מובילה את אירועי התרבות בארץ, את מר ניר ברקת. אתם יודעים, את כל החגיגה התרבותית האיכותית שמביאה לירושלים, שהגיעה לירושלים, אנחנו חייבים לו. תנו לו מחיאות כפיים, ראש העיר ירושלים, ניר ברקת. כבוד ראש העיר, בבקשה. ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים לירושלים. ברשותכם, מי שכאן אורח ולא ירושלמי, שירים את ידו. ונראה כאילו חצי מהחברים הצטרפו אלינו מחוץ לירושלים, אבל האמת היא שכולם ירושלמים. ירושלים בוערת בליבו של כל אחד מאיתנו, וההשקעה שאנחנו עושים בירושלים בתחום התרבות והתיירות והאומנות והחינוך היא על מנת להפוך את ירושלים לאטרקטיבית יותר, למבקרים, לתיירים, לאורחים מחו"ל,